ערב טוב וברוכים הבאים למפגש המקוון, החמישי בסדרת המפגשים עד הבית בנושא טכנולוגיה ואנשים עם מוגבלות. סדרת המפגשים האלה נערכת ביוזמת מכון טראמפ והמרכז לייעוץ טכנולוגי שבבית איזי שפירה ובמימון קרן משפחת רודרמן. המפגש הערב יעסוק בטכנולוגיה מסייעת ללמידה, מלקות למידה לקלות למידה. שמי אירי סדאטו בירן, ואתם יכולים לראות אותי שם בחלוני. ואני אנחה את המפגש. אני שמחה לראות ברשימת המשתתפים שמות מוכרים וגם שמות חדשים. ולכן אני קודם אציג את עצמי בקצרה. אני מרפאה בעיסוק, עוסקת מזה כ-17 שנה בתחום של טכנולוגיות. התחלתי את דרכי במכוני קרטן, או בשם המלא מכון ייחודי לשימושי מחשב על שם קרטן תל אביב, שם ביצעתי התאמות של טכנולוגיה מסייעת לשימוש במחשב גם למבוגרים וגם לילדים עם מוגבלויות שונות, וליוויתי אותם בתהליכי שיקום ולמידה. עד לפני כשנה וחצי ובמשך 7 שנים עבדתי ביחידה לסטודנטים לקויות למידה באוניברסיטה הפתוחה, כאחראית על שירותי טכנולוגיה מסייעת לסטודנטים לקויות למידה ועם מוגבלויות אחרות. במהלך השנים נפגשתי עם הרבה סטודנטים עם מוגבלויות ועם לקויות למידה, נחשפתי להתמודדות המורכבת שלהם וליוויתי אותם בתהליכי ייעוץ, הדרכה והטמעה של טכנולוגיה מסייעת ללמידה. הערב אני אשתף אתכם בניסיוני ואדבר על מושגי יסוד בסיוע טכנולוגי, ואציג לכם גם פתרונות, מגוון של פתרונות טכנולוגיים, ננסה להבין יחד ולדון בעקרונות בשילוב טכנולוגיות ובחסמים שבדרך. ואני מקווה שזה יוביל לעוד צעד נוסף למימוש החזון והיישום של שילוב טכנולוגיות בקרב תלמידים וסטודנטים עם מוגבלויות, והקמה של עמדות מחשב נגישות בבתי הספר, ונעלה יחד את הנושא למודעות. אבל לפני שנתחיל, יש כמה דברים שככה כדאי לכם להכיר במערכת ובמסך שלפניכם. אז האזור המרכזי, מי שזה פעם ראשונה שמשתתף בוובינר כזה, זה האזור של המצגת שאני אעביר בו את השקפים, ובצד, זה האזור המרכזי, שכמו שראיתם העברתי כבר שקף ראשון, ובצד ימין אתם יכולים לראות כרגע את התמונה שלי, אבל אני תכף אסגור וככה אמשיך ללא התמונה, ואת רשימת המשתתפים. שברשימת המשתתפים מתחת אנחנו יכולים לראות אפשרות להצבעה, raise hand, ואפשרות לצ'וטט. ואני אשמח מאוד מאוד אם ככה נשוטט ונדבר ותיקחו חלק בשאלות ובהתייחסויות לדברים שאציג. אז בואו ככה שאני גם אוכל קצת להכיר ולדעת, קודם כל אם אתם שומעים אותי ואם אני לא דיברתי עד עכשיו על עצמי, אז אני אשמח שתצביעו, פשוט תלחצו על raise hand. כל מי ששמע אותי עד עכשיו, אז שיצביע, ואני יודע שאתם איתי. מעולה, מעולה, יופי. אני שמחה לראות שכולכם איתי, יופי. בשביל להוריד את היד, אתם פשוט לוחצים שוב, וזה משתחרר. ועכשיו יש לי עוד שאלה קטנה. כמה מכם עובדים עם תלמידים, עם לקויות למידה, עם תלמידים צעירים, ככה שאני יודע איך לכוון גם את ההרצאה? אוקיי, אתם שוב מוזמנים, אוקיי, אני רואה שהרבה, טוב, אני מקווה מאוד שיהיה לי גם אפשרות ככה לחדש לכם, או לחלוק יחד, או לחשוב יחד על מקרים, ושוב אני אבקש להוריד את הידיים, ושאלה אחרונה, כמה מכם עובדים עם סטודנטים עם ליקויי למידה? אוקיי, שזה קצת פחות, אוקיי, היה אני רואה שאת עובדת עם סטודנטים, אני שמחה לשמוע ולראות, אז אני באמת באה מהמקום של עבודה עם סטודנטים, וזה עיקר הדברים שאני ככה אציג בשבילכם, אבל יהיה מעניין להוסיף גם את האספקטים של התלמידים. אז אמרתי לכם שיש אפשרות גם לדבר גם עם כולם בצ'אט וגם ככה להעלות שאלות דרך
אזור של הצ'אט פה למטה, ואם אתם רואים שאני לא מגיבה לצ'אט, אז אם תצביעו, אני אשתדל ככה להגיב יותר. אז אוקיי, אז אני אסגור את המצלמה, ויש לנו עוד משהו חשוב ככה, גם על בית איזי שפירה, אני לא יודעת כמה מכן מכירים, אבל כן חשוב לי גם להתייחס לבית איזי שפירה, שבעצם זה הגוף שמאפשר לנו לקיים את הוובינר. בית איזי שפירה הוא ארגון גדול שפועל למעלה מ-35 שנה לשינוי ולקידום איכות החיים של אנשים עם מוגבלויות ובני משפחותיהם, והוא פועל בשלושה רבדים, שירותים חינוכיים טיפוליים במרכז שפירה ברעננה ובשלוחה בפלנצווה, ובכללם נכלל גם המרכז לייעוץ טכנולוגי שעוסק בהתאמה, הדרכה וליווי של ילדים ובוגרים עם מוגבלות בהקשר הטכנולוגי. יש לנו את החטיבה הקהילתית שמקדמת שינוי חברתי והעלאת מודעות בחברה בנושאים הקשורים למוגבלויות, ומכון טראמפ, מכון לפיתוח, מחקר והכשרה, שהוא בעצם מהווה שופר לידע ולניסיון המקצועי בתחום המוגבלות שנצבר בבית איזי שפירה ומחוץ לו, שבו אני עובדת כרכזת תוכניות לימודים, ובאמת הובלתי את הבנייה ואת החשיבה של סדרת המפגשים המקוונים האלה שאתם היום נמצאים פה. אז כמובן, פרטים נוספים, אתם מוזמנים להיכנס לאתר, לראות ולהתעדכן, וכמובן גם לעקוב אחרינו בפייסבוק. אז כמו שאמרתי קודם, המטרות ככה שחשבתי להזמין למפגש היום, זה באמת לתת מושגי יסוד שקשורים בסיוע טכנולוגי לסטודנטים עם לקויות למידה, או באנגלית זה נקרא Assistive Technology for Students with Learning Disabilities. אני בכוונה אומרת, כי מישהו נצא אחר כך ככה להמשיך ולהעמיד, אני גם אתן רפרנסס, אבל זה בעצם המושג המקובל. אנחנו נראה טכנולוגיות ללמידה לפי לקות בכל תחום, אם זה לקות בקריאה, בכתיבה, בחשבון, כשיהיה ארגון וזיכרון, כשיהיה קשב וריכוז, וננסה ככה להבין את העקרונות בשילוב של טכנולוגיה מסייעת ללמידה ואת החסמים. ההתפתחות הטכנולוגית בשנים האחרונות ככה הובילה לפריצה של מחסומי נגישות רבים, ביניהם מחסומי נגישות להשכלה גבוהה ולטכנולוגיות המידע בעולם ובארץ גם, וכתוצאה מכך חלה עלייה במספר הנרשמים למוסדות להשכלה גבוהה בקרב אנשים עם מוגבלות, במקביל לתהליכים האלה פותחו במוסדות הלימוד שירותי תמיכה וסיוע לסטודנטים, וכאלה גם בתחום הנגישות למחשב ולטכנולוגיה מסייעת, שבעצם היום אני חושבת שיש כמעט בכל מוסד אקדמי אפשר יהיה לראות מרכז נגישות או מרכז תמיכה שבתוכו יש גם התייחסות לנושא של טכנולוגיה מסייעת לכלל הסטודנטים עם מוגבלות ולא רק ללקויות למידה. ומה שאנחנו בעצם עושים, מה שנעשה במרכזים האלה, זה בעצם מלווים את הסטודנטים בשימוש בטכנולוגיות בהתאם לצרכים שלהם. אני בקצרה, וזה ככה, כבכן היו לזה השלכות, לא סתם הוקמו המרכזים האלה, המרכזים האלה הוקמו בעקבות תהליכי חקיקה שקרו בארץ בעקבות גם מה שקרה בארצות הברית, וביניהם תהליכי חקיקה בנושא של טכנולוגיה מסייעת, שהחשוב ביניהם זה באמת הנושא של גם חוק החינוך המיוחד וחוק השילוב, שזה יותר מתאים לילדים, ולמבוגרים הנושא של חוק השוויון וחוק הנגישות, שבתוכו יש הגדרה והתייחסות לכל מה ששייך לטכנולוגיה מסייעת. אז בואו ננסה ככה לראות ולהבין מה זה בעצם טכנולוגיה מסייעת, ואחר כך איך היא מתקשרת לעולם הזה של למידה. אז אנחנו יכולים לראות פה מגוון של טכנולוגיות, החל מטכנולוגיות אולי גבוהות, מה שאנחנו היינו קוראים הייטק, שזה יכול להיות תוכנות או אביזרים אלקטרוניים שמשלבים בתוכם רכיבים אלקטרוניים, פה למשל בצד ימין אנחנו יכולים לראות תמ"ס, התמ"ס זה טלוויזיה במעגל סגור, שבעצם מגדיל, יש לו מצלמה פה מתחת לזרוע הזו, שמגדילה את הטקסט
המודפס ומקרינה אותו בהגדלה על גבי המסך. יש לנו פה גם פלט קולי, מתגים שמאפשרים לנו גם להפעיל פלטים קוליים, גם להפעיל מחשב וכל אביזר אלקטרוני אחר. וחשוב היה לי גם להתייחס לנושא של טכנולוגיות נמוכות, כי גם פה המעמד הזה והמכחול או המעמד המכחול או מקל פה שאנחנו רואים פה אצל המשתמש, זה גם נחשב כטכנולוגיה, אבל טכנולוגיה נמוכה ללא רכיבים אלקטרוניים. ופה אנחנו יכולים לראות איזשהו כרטיס שעוזר לכותב לשמור על רווחים מתאימים, שזה גם סוג של כלי עזר טכנולוגי. אז ראינו כמה דוגמאות, אבל אני גם חשוב לי להתייחס לא רק לטכנולוגיות עצמם, אלא גם לשירותים. וזה ככה, גם הנושא הזה של devices ו-services, זה שני דברים שמוגדרים תחת החוק האמריקאי, ואני חושבת שהן גם בעקבותיו, גם כאן בארץ. אז בעצם, אז העזרים של טכנולוגיה מסייעת, הם בעצם כל פריט, חלק, ציוד או מערכת ייצור, אשר נרכש באופן מסחרי מהנדס, הותאם או שונה, ומשתמשים בו לצורך הגדלה, החזקה או שיפור בהרחבת המיומנויות התפקודיות של הפרט עם מוגבלות. ואם ככה נתייחס להגדרה הזו, אז נבין שזו הגדרה שמתייחסת למגוון רחב מאוד של פריטים, תוכנות, אפליקציות, שמביאות לתוצאה תפקודית חיובית אצל האדם עם המוגבלות, ולכל אדם יש התייחסות כאישות ייחודית בהקשר של השימוש הטכנולוגי. אם נרחיב, והראיתי קודם מגוון של טכנולוגיות, פה אני רוצה להראות טכנולוגיות שקשורות ללמידה, אבל בהקשר של טכנולוגיות נמוכות, טכנולוגיות low-tech, mid-tech והי-tech. אז אם בהקשר של כתיבה אנחנו נתייחס לכל מיני אחיזונים או עטים מיוחדים או עיבויים שאנחנו יכולים להוסיף למכשירי הכתיבה, והם בעצם יהוו לנו את הטכנולוגיה הנמוכה. טכנולוגיה של מיד-טק זה טכנולוגיה שמשלבת את המחשב יחד עם אביזרים נוספים, כמו הצד הקלדה שאנחנו יכולים לראות פה, שהוא מתאים לאדם שלא יכול להשתמש באצבעות, הרבה פעמים בעקבות פגיעה צווארית גבוהה ויש לו רק תנועה במרפק, הוא בעצם יכול לתופף עם המרפק ועם צד ההקלדה על גבי המקלדת. ויש לנו פה למשל תוכנה שהיא כבר הייטק נחשבת, שהיא נקראת Dragon Dictate, אני ארחיב עליה אחר כך, והיא בעצם תוכנה שמאפשרת לנו הכתבה למחשב. אם נראה עוד דוגמאות, אז יש לנו למשל בקריאה, הלואו-טק, יהיה לנו הדפסה דפוס מוגדל, ואני אתייחס לזה גם ללקויות ראייה, אבל גם ללקויי למידה. הרבה פעמים ברגע שאנחנו מנגישים את הטקסט והופכים אותו ליותר ברור, רק באמצעות צילום והגדלה, זה משהו שיכול מאוד להקל על הקורא. יש לנו פה את החופית מגדלת האלקטרונית, ותוכנת הגדלה שהיא מובנית בתוך המחשב, במקרה הזה זה זום טקסט, אבל שוב זה ככה יותר לנקודת ראייה. כקוריוז, ככה אני במהלך השנים עברתי גם בטכנולוגיה וככה חוויתי וראיתי את ההתפתחות, ואם ניקח אפילו בעניין של הדסק בדפים, אז המתקן הזה זה מתקן שיצא לי ככה לעבוד עם חולת ALS, שככה היא בעצם קראה ספרים באמצעות דפדפן, והעבירה את הדפים באמצעות מתג שחובר למכשיר הזה, וזה היה מכשיר מאוד יקר, ולעומת זאת היום אנחנו יכולים, יש לנו את הספרים הדיגיטליים, ספרים על גבי הטאבלטים, שקל לנו להעביר בנגיעת יד. אז מה זה בעצם טכנולוגיה מסייעת ללמידה? ראינו מה ההגדרה של הטכנולוגיה, אבל מה הקשר ללמידה? שזה בעצם כל טכנולוגיה שמיועדת לעזור לתלמיד או לסטודנט עם לקות למידה, להתגבר על תפקוד לקוי בהקשר של למידה. שההגדרה היא כבר מ-98 והטכנולוגיות זה דברים שקיימים כבר הרבה שנים, ולא משהו חדש רק מהשנים האחרונות, והיתרון בשילוב של טכנולוגיה, קודם כל זה כך שהיא מאפשרת מגוון אופנויות ללמידה.
לא רק למידה טקסטואלית, היא מאפשרת לנו למידה חזותית, למידה שמיעתית, למידה טקטילית לפעמים, אם אנחנו נוגעים ויכולים ככה לערב מגוון חושים בתהליך הלמידה, וכמובן שהיא מקדמת הערכה עצמית, מגדילה את התפוקה ואת הקצב הלמידה, ומעלה את העצמאות ומשחררת מתלות באחרים. אז בואו נראה על מה אנחנו מדברים בטכנולוגיות ללמידה נוספות, לפי מוגבלויות. אז בחרתי פה ככה כמה דברים שהם לא רק לקויות למידה, כולל התייחסויות ללקויות שמיעה ולקויות מוטוריות. אז בלקויות שמיעה אנחנו מתייחסים לתמלולים והוספת כתוביות לסרטונים, איתותים חזותיים, בלקויות מוטוריות כל מה שקשור להפעלת מחשב, תחליפי עכבר ותחליפי מקלדת, וראינו קודם את התוכנה לזיהוי קולי ואביזרים לראייה שכבר ראינו גם. אז בואו נחזור חזרה לנושא ונתמקד בלקות למידה. אז מה זה בעצם לקות למידה? האמת היא שאתם מוזמנים גם אם בא לכם ככה לקחת חלק ולג'וטט איתנו ולענות גם, אז אתם תרגישו בנוח לענות ולהשיב בצ'אט, ואני במקביל אמשיך גם. אז הלקות למידה היא באמת הפרעה נוירולוגית שמתבטאת בקשיים בקריאה, בחשבון או בהבעה בכתב, שמאובחנת באמצעות מבחנים סטנדרטיים שמועברים לאדם באופן אינדיבידואלי, כשהישגים בהם נמוכים במידה משמעותית מהמצופה לו על פי גילו ברמת המשקל שלו. והלקות היא בעצם אינה נכות אלא הפרעה תפקודית, ואם אנחנו מתייחסים על ההיקף באוכלוסייה של לקות למידה, אז אנחנו מדברים בין 15-20% מהאוכלוסייה סובלים מלקות למידה כלשהי, שהאחוז מאוד גבוה זה באמת הלקות בקריאה, שזה 80% מליקויי הלמידה יש להם קשיים בקריאה. אנחנו עוד יודעים כי לקות למידה עוברת הרבה פעמים במשפחה, עניין גנטי, מלווה גם בהפרעות קשב, אבל זה שני דברים נפרדים, והרבה פעמים נוטים להרבב ביניהם, אבל הם גם יכולים להגיע יחד. אז בואו נראה בתהליך התאמה של טכנולוגיות ללקויי למידה ובכלל, אנחנו צריכים לקחת כמה שיקולים בחשבון. קודם כל, הנושא של סגנונות הלמידה. סגנונות למידה, כל אחד מסגל לעצמו את סגנון הלמידה, אם זה בדברים דרך משהו רגיל, ואם זה דרך יכולות ככה חזקות יותר אצלו, וכשאנחנו נחשפים לכלים חדשים, צריך לקחת בחשבון שאנחנו צריכים להתגל לפעמים לדרכי למידה חדשות ואחרות. ואנחנו, למשל, ילד שרק היה רגיל לקרוא בצורה טקסטואלית, ברגע שהוא צריך להתחיל לשמוע, אז או במידה והוא לא רגיל לזה, זה איזשהו תהליך שהוא צריך לעבור ולהתגל ללמידה מתוך ההזנה, מתוך שמיעה. כל הנושא של חשיפה ומידת השימוש, אנחנו אמנם בעידן טכנולוגי, אבל זה לא מובן מאליו שכולם משתמשים בטכנולוגיות כמו שהיינו מצפים או שהיינו רוצים לראות, וזה משהו ככה שצריך לקחת בחשבון בעניין של האדמות. יש הרבה טכנופובים עדיין בינינו, גם ילדים הרבה פעמים משתמשים בטכנולוגיות לצרכים ספציפיים ביותר, אבל לדברים למטרות למידה הרבה פחות. אז ככה צריך לקחת בחשבון מה מידת החשיפה והשימוש בטכנולוגיה מסוימת. כשאני כותבת AT זה קיצור של Assistive Technology. צריך לקחת בחשבון ולעשות מערך תיאום ציפיות שתהיינה ציפיות ריאליות, כי הטכנולוגיה זה לא מטה קסם, ובאמת צריך להבין מה הפוטנציאל שלה לעזור, גם מול התלמיד וגם מול ההורים, גם מול המלווים, המשפחה והצוות שמטפל, וככה לעשות תיאום ציפיות נכון. והתייחסתי קודם לעניין של אסטרטגיות למידה, שלפעמים אנחנו צריכים לסגל אסטרטגיות חדשות בשילוב הטכנולוגיה, ולקחת בחשבון שזה יכול להשפיע כמובן על קצב ושטף הלימודים,
שכמובן המטרה היא להשפיע לטובה. ההמלצות זה להתחיל מוקדם ככל האפשר, וזה ככה מתוך הניסיון של העבודה עם הבוגרים. אני פגשתי הרבה אנשים באוניברסיטה הפתוחה שהגיעו ללימודים אחרי גיל 40, ופעם ראשונה בעצם חוו והבינו את הפוטנציאל של הטכנולוגיה, למרות שהטכנולוגיה כבר הייתה קיימת בשוק למעלה מ-10-20 שנה שהם יכלו ככה להתוודע אליה ולהסתגל אליה. אז ככל שאנחנו נתחיל מוקדם יותר, אז ככה הצלחה גבוהה יותר. להשתמש ביישומים הפרקטיים, לא צריך למשוך את הטכנולוגיה לקצה בשביל להנות ממנה, ולהתמקד בצרכים מיידיים במשהו שהוא ככה רלוונטי ועונה בדיוק על הצורך ולאו דווקא מנצל את כל האפשרויות בטכנולוגיה, וכמובן לעשות מעקב בשימוש. בתחום הזה של טכנולוגיה יש מושג שנקרא נטישת טכנולוגיה, שרואים אותם לרגע ואין מי שמלווה ועוזר בהטמעה, הרבה אנשים פשוט זונחים את הטכנולוגיה או נוטשים, והמעקב זה משהו שהוא קריטי וחשוב לתהליך. אז ככה נרד לקוט, ונתחיל בלקוט בקריאה, כמו שציינתי קודם שהיא הכי נפוצה. ולקוט בקריאה מוגדרת לקוט בדיוק בקריאת המילים, כבר בשלב רכישת הקריאה ובפענוח הטקסט. לקוט בקצב ושטף, במהירות, הרבה פעמים הקריאה היא אינטואיטיבית ולא אוטומטית. וגם קושי בהבנת הנקרא וביכולת להפיק מידע מחומר כתוב. אז בואו נראה על איזה טכנולוגיות אני מדברת. יש לכם רעיונות או דברים ככה שהייתם מתוך הניסיון שלכם, גם בעבודה עם הילדים שככה ציינתם קודם, שנראה אם אנחנו מדברים באותה שפה, אתם יכולים לכתוב בצ'אט. מי שככה מעוניין ורוצה להשתתף איתנו. איזה טכנולוגיות לקריאה אתם מכירים? אלמה רידר, נכון, אלמה רידר, ואני אתייחס אליה בהמשך. אלמה רידר כתבה לנו גלית, אלמה רידר היא תוכנת הקראה בעברית. נתייחס ליתרונות ולחסרונות שלה, נבין איזה עוד תוכנות קיימות ואיך אנחנו יכולים לעבוד איתה, ובהחלט אלמה רידר היא סוג של תוכנה. ואני, אתם יודעים מה, אני אכוון אתכם גם לאיך שבניתי את המצגת, יש לנו, אני מתייחסת, אני עוברת לקוט, ובכל לקוט אני מתייחסת גם לפתרונות הנמוכים, ללואו-טק, ואחר כך להייטק. אז את האלמה רידר הייתי מגדירה בהייטק. עוד טכנולוגיות שאתם מכירים שהן רלוונטיים לקריאה? אני רואה ש... אני אולי לא התייחסתי קודם, אבל יש אפשרות לשלוח בצ'אט מסר לכולם, ואז בוחרים everyone. אני רואה שגלית מסרתי ככה באופן אישי, והם לא ראו, ולכן אני ציינתי, אבל זה מה שברגע שלוחים על everyone, כולם ככה יכולים לראות. אוקיי, אם יש עוד רעיונות, אתם מוזמנים לכתוב, ואולי זה יעשיר אותנו, אולי זה יוביל אותנו לדברים שאני העליתי. אז בואו נראה לגבי פתרונות טכנולוגיים פשוטים. על מה אני מדברת? יש לנו למשל כל הנושא של מעמדים שהראיתי קודם. להנגיש את הטקסט, לקרב אותו, לתת את הדעת על איפה הוא מונח, מה הגודל של הפונט, עד כמה הוא מרווח, עד כמה הוא צפוף. הרבה פעמים הנושא הזה של שימוש בשקפים צבעוניים, אנחנו נראה את זה גם לגבי המחשב, יש הרבה שזה יכול לעזור להם, שברגע שאנחנו שמים שקף בקונטרסט אחר לטקסט, הוא יכול לקדם את התהליך הפענוח והקריאה מתוך הטקסט המודפס. אז אני קוראת את הדברים למיקוד חזותי, הגדלה של הטקסט, שקפים צבעוניים, ושימוש במרקרים צבעוניים, אתם יכולים לראות פה את הסלוטייפים הצבעוניים, שהם ככה יכולים לאפשר לנו לזהות מילות מפתח, ולהדגיש את הדברים, להוריד אותם, וגם לתייע לנו בקריאה. דגלונים צבעוניים להתמצאות בטקסט, אם קראנו אותו, וככה שאם למישהו קשה לחפש, אם יש עומס מילולי, אז אפשר ככה לסמן בדגלונים שיהיה לנו יותר קל למצוא את עצמנו בתוך הטקסט.
ועזרי הסביבה, גם הסרגלים האלה שאנחנו יכולים לשים על זה בעצת, ולראות שהשורות לא יקפצו והמילים לא יתבלבלו בעין, הם גם נחשבים לפתרונות טכנולוגיים פשוטים לקריאה. יש לנו פה סרגלים הגדלה, יש לנו סרגלים צבעוניים, וסרגל שמחסה חלק מהטקסט, וזה משהו שככה אפשר לעשות מטרטון, מסול, ויכול לקדם את הקריאה של הטקסט המוספח. הנה למשל, דוגמה לשביל בניגודיות על גבי המסך. כמה מביניכם מעדיפים את הקונטרסט הכחול על גבי שחור? אתם מוזמנים להצביע. אוקיי, אחת אני רואה, חגית, תודה, וגלית, וליאורה, ופרט. אוקיי, אתם יכולים להוריד את הידיים, תודה. וכמה ביניכם מעדיפות את הצהוב, את השחור על גבי צהוב? מעדיפות או מעדיפים? אני חושבת שכולנו אנשים, מימי וורדית, נכון, אוקיי, ושושי, יופי, אני נורא שמחה שאתם עונות לי, כי אז אני יודעת שאתם פה איתי, כי אחרת אני ככה מרגישה לבד, ואם יש מישהו בכלל שהטקסט השחור על גבי ורוד מתאים לו, שהוא מועדף? אוקיי. אז הנושא הזה של הניגודיות הוא משהו שהוא מאוד עקשי. יש הרבה פעמים אנחנו נוטים לחשוב ששחור על גבי צהוב, וככה גם עבור כבדי ראייה, הרבה פעמים הקונטרסט הברור יותר, אבל תלוי עד כמה הצהוב גם מסנבר. אבל זה משהו שצריך לתת עליו את הדעת ולהתייחס אליו, וזה משהו שאנחנו יכולים בקלות גם להתאים, גם בתוך הקובץ וורד למשל, וגם כמו שראיתי קודם, בשקפים מעל הטקסט, וזה שווה בדיקה. פתרונות טכנולוגיים מתקדמים יותר, אז אני, לפני שנגיע לאלמה רידר, אני גם שם עשיתי איזושהי היררכיה, ואני אתייחס לנושא של הטקסטים הדיגיטליים. אז אמרתי קודם צילום בהגדלה, אבל גם כמובן קונטרול וסקרול של להגדיל את הטקסט ולרווח את השורות, הרבה פעמים נסייע לתהליך הקריאה. יש לנו פה גם למשל את הסרגל הצהוב, שהוא בעצם סרגל שעוזר לנו למיקוד המבט, כמו שראינו קודם את הסרגלים על הטקסט המודפס. זה בכלל סרגל, הוא תוכנה חינמית שנקראת JR Screen Ruler, מי שיוצא אחר כך גם אני אשלח את המצגת, ואתם גם מוזמנים לקחת ולהוריד, שמאפשר להניח את הסרגל על כל תוכנה שאנחנו עובדים, ולמקד את המבט ככה שהשורות לא יתפצו. וזה, בעבודה שלי עם הסטודנטים היו הרבה שמאוד התלהבו מזה, היה לי סטודנט אחד למחשבים שכל כך התאהב, ולקח ועשה מזה סרגל גדול יותר, והתאים לזה גם איזשהו חלון בזמנו, אז זה ככה משהו משהו קטן ופשוט, אבל בהחלט יכול לעזור. מכשירים אלקטרונים נוספים שמדברים עוד לפני תוכנת ההקראה, אז יש לנו את כל הנושא של המילוניות האלקטרוניות, נכון שהן בעיקר מדברות באנגלית, יש לנו פה, המילונית הזאת זה בעצם סורק מילון וגם מקריא. ברגע שאנחנו סורקים אנחנו בעצם יכולים גם לשמוע את הטקסט. יש לנו הנושא של שמיעה והאזנה, אז זה נושא מגוון, ועוד לפני שנגיע לתוכנה, אז גם הנושא של הקלטות, אם נתייחס לחומרי למידה בפורמט אלטרנטיבי, אני קוראת לזה, שזה לא הפורמט של הספר המודפס הרגיל, או דף העבודה, אלא אם האיש קשר, או המורה, או ההורה, או איזשהו חונך, יכול להקליט את החומר לילד, הרבה פעמים זה יכול לסייע בהבנה, אני אומרת לילד, אבל זה לא רק לילד, גם למבוגר. הייתה לי סטודנטית שהייתה לה חברה אחרת, שפשוט אם לא היה לה ספר קולי, אז היא הייתה מקליטה את הספר כחלק מתהליך הלימוד שלה, ונותנת לה את ההקלטות שלה. וההקלטות האלה היום נעשות בצורה מאוד פשוטה, דרך המחשב, באמצעות הרשמקול, הריקורדר, אפשר להקליט, לשמור את זה כקובץ MP3 ולחבר את זה לקובץ טקסט. הנושא של ספרים קוליים זה קצת יותר מורכב, כי צריך להיערך וצריך שיהיו. ולכן יש את הספרייה לעברים בנתניה,
או את הספרייה המוקלטת של עמותת אלף, העמותה לקידום הסטודנטים העברים בהר הצופים, שהם בעצם, יש להם מאגרים של ספרים קוליים שהם מקליטים גם ללקויות למידה וגם לעברים. והיו לי כמה סטודנטים שאת כל התואר ככה עברנו שלב שלב, וידענו מראש את הקורסים שמתאימים ללמוד, וסמסטר מראש העברנו את החומרים, חומרי הלמידה, לעמותת עלה להקלטה, ככה שכשהם יגיעו כבר ללמוד את הקורס, יהיו להם חומרים מוקלטים. וככה הם בעצם צלחו ועברו את הלימודים לתואר, באמצעות האזנה לספרים קוליים. וספרים קוליים, יש גם מי שמכיר היום באתר האייקסט הישראלי, ואני תכף אתייחס עליו, אתר האייקסט הישראלי, זהו אתר, אני רגע אעבור הלאה ואחזור, זהו אתר שבעצם כולל בתוכו המון ספרי תנאי וספרים רגילים שאפשר לקנות בכל חנות ספרים, אבל הם בעצם בפורמט של MP3, והרכישה נעשית של קובץ קול. יש גם ספרי ילדים וגם ספרים למבוגרים, ויש עוד אתר שנקרא Sonic Books, שהוא די דומה לו, שהוא גם מכיל בתוכו ספרים בעברית, ואני הרבה פעמים ממליצה, לפני שמגיעים לחומר לימודי, להנגיש את הנושא השמיעתי, דרך ספרים רגילים, ספרים שהם ככה יכולים לעורר כיף והנאה אצל הקורא או המאזין, ואחר כך ככה להתרגל להאזנה ולהבנה מתוך ההאזנה, ואחר כך לעבור לספר לימודי. אם אתם רוצים רגע לראות, אני חושבת שאני אעבור, רגע יש לי פה למשל דוגמה של ספר רומן רוסי, של מאיר שלו, מתוך אתר האייקסט הישראלי, בזה הרגע העברתי אתכם למסך אחר אצלי על המחשב, אבל אתם, לא יודעת אם תצליחו לשמוע, יש פה גם אפשרות להאזנה לדוגמה בחינם. אז ראיתם ושמענו לרגע, זה ספר שהוא ספר לבגרות, ואני מקווה ששמעתם, ומי שהקריא אותו זה צבי סלטון, וכן, לפעמים צריך להסתגל ולהתרגל גם לקול של המקריא. הייתה לי אחת מהסטודנטיות שככה תיארה לי את הקשיים שלה עם המקריאים השונים, זה קצת מאבד מהחוויה, אבל לפעמים אין ברירה, וכשלא מצליחים בדרך אחרת, אז זאת הדרך הנוחה והטובה לקריאה. התייחסתי פה גם לנושא של לומדות וסרטונים. באוניברסיטה הפתוחה היו המון סרטונים, בעצם סרטונים של שיעורים מוקלטים, וראינו שהרבה מהסטודנטים לקויות למידה נעזרים בסרטונים האלה. ומה שהייחודיות והיתרון בסרטונים, קודם כל שאתה יכול באמת לעצור ולחזור ולשמוע כל פעם בהתאם למה שאתה צריך, וגם מתי שאתה רוצה, בשעות הקטנות של הלילה, לפעמים מרבית הסטודנטים שלנו למדו, שזאת הייתה השעה הנוחה והטובה יותר מבחינתם, ואם אנחנו מתייחסים לאתרים נוספים, אז יש את האתר גול שכולל בתוכו גם הקלטות לסטודנטים, חלקם בתשלום, אבל הרבה פעמים אגודות הסטודנטיות יש להם איזשהו הסדר איתם, אבל היתרון בכך בשימוש ללקויות למידה זה גם באמת האפשרות להאזנה ולראות, וגם באפשרות ללמידה לפי יחידות קטנות ומובנות, לא את כל החומר של 3-4 שעות בבת אחת, אלא כל פעם נושא אחר, הסרטונים ערוכים מאוד יפה. כתבתי פה גם כמה מאגרים של סרטונים לילדים, אז אם כל הסרטונים של היו היה ללמידת תקופה היסטורית, סרטונים בבריין פופ, שהם מאוד יפים וקצרים בנושאים מגוונים שכדאי והרבה פעמים יכולים לתמוך מאוד בלמידה.
אם אנחנו מדברים על ספרים, אז אי אפשר שלא להתייחס גם לנושא של אפליקציות של ספרים דיגיטליים. ספרים דיגיטליים, פה יש לנו ספרים למחשב, אבל יש גם כמובן לטאבלטים, והיום השוק הזה הולך ופורח, גם לא רק לצרכים מיוחדים, אבל אני יכולה ככה לזהות את היתרון שלו ללקויות למידה, קודם כל בעניין של אפשרות לחיפוש, לחיפוש של טקסט, ולהתבצעות ולהנגשה, לריווח, להגדלה, להפוך את הקריאה לקריאה יותר נוחה, וכמובן להאזין. עכשיו, וזה משהו שזה לא מובן מאליו, אבל אני יכולה להגיד שגם בכותר וגם של מתח, שזה הספרים הדיגיטליים של מתח לגיל הרך וגם לחטיבות, בחלק מהספרים כבר משולב בינט-אין מנוע דיבור בעברית, ועם גלית ככה קודם הזכירה את אלמה רידר, אז כן, האלמה רידר משולב כבר בתוך הספר הדיגיטלי, רק לצערי, לא כל הילדים או המורים יודעים, או בכלל יודעים שאפשר לחפש את זה, וזה משהו ככה שכדאי להכיר ולדעת, ולהשתמש בזה למי שצריך כמובן. אני רציתי להראות פה, זה פחות רלוונטי לארץ, אבל זה משהו שאני מקווה שבעתיד גם יהיה לנו כזה דבר בארץ, שזה בעצם מאגר ספרייה מקוונת, בארצות הברית, שהיא מכילה ספרים נגישים עבור קוראים עם מוגבלויות בדפוס. הם לא קוראים לזה לקויות למידה, ולא קוראים לזה ליקויי ראייה, אלא אנשים שלא מסתדרים עם קריאה מדפוס. Print Disability Reader. ויש פה למעלה מ-40 אלף ספרים בתחומים שונים, שסטודנטים יכולים להשתמש בהם, גם בפורמט של קול, גם בפורמט של ברייל, גם בפורמט מוגדל, כל מיני פורמטים, ואני מקווה שנכון שהיום בארץ יש את הפורמטים השונים בעמותות או ארגונים שונים, אבל נכון שהיה נכון לראות גם למבוגרים וגם לגיל הרך את הנגישות של הספרים מרוכזים במקום אחד. אז מי מכם שככה מתעסק בתחום ומקורב, אז זה ככה מודל שכדאי להכיר ולראות. ספרים קוליים באנגלית, כמו שראינו קודם את האייטס הישראלי, אז יש גם את האתר שנקרא אודיבול. אודיבול הוא אתר שבעצם מאפשר גם רכישה של כיסא MP3 למגוון מאוד מאוד גדול של ספרים באנגלית, כולל ספרי ילדים, ובאיכות מאוד טובה, ובמחירים יחסית סבירים, יש להם גם אפשרות לעשות מנוי, וזה אפרופו מנוי, עוד דבר שאני הייתי מאוד שמחה לראות גם, ובבתי ספר שאני לפעמים מלווה ועובדת איתם, אני ממליצה שחלק מהתקציב של ההצטיידות של הספרייה של בית הספר, היא תהיה גם של ספרים קוליים. וזה ככה לאפשר לכולם להנות מהספרים, גם למי שמתקשה בקריאה, כבר בגיל הרך. ואני יודעת שיש פה דילמות של מתי להתחיל, ויש פה מחשבות שונות לגבי השימוש בכלל בטכנולוגיות, עד כמה לעבוד על הלקות, או במתי לתת את הפיצוי, אבל אני חושבת, ומתוך ההיכרות והעבודה עם אנשים שככה יצא לי לראות כמבוגרים שלא קרו במהלך החיים, ולחיפו לזה רק בגיל מאוחר, זה משהו שאפשר היה לעשות הרבה יותר קודם. טכנולוגיות נוספות לקריאה, וכאן אני באמת תכף מגיעה לתוכנת ההקראה, ובעצם יש לנו את הטקסט המודפס, ואחרי הטקסט המודפס אנחנו בעצם יכולים לסרוק אותו, או באמצעות מצלמה, שזה יכול להיות של סורק, של טאבלט או של אייפון במקרה הזה שאתם יכולים פה לראות במכשיר, ובאמצעות הסריקה אנחנו קודם כל סורקים אותו, כתמונה זה לא עוזר לנו, ולכן יש תוכנה שנקראת OCR, שזה Optical Character Recognition, היא בעצם מזהה וממירה לנו את התמונה לטקסט חי, שנוכל להשתמש בו עם תוכנת ההקראה. תוכנת ההקראה נקראת Text to Speech, והיא בעצם ממירה לנו את הטקסט לטקסט קולי, וכמובן, אם אנחנו מדברים גם על כתובי ראייה, אז אנחנו יכולים להמיר את זה גם לצג ברייל, ולהעלות את זה על גבי הצג. ה-OCR, אני גם איתו עברתי ככה כמה גרסאות וכמה תוכנות, אחד הנפוצים והטובים וגם הלא יקרים, וזה גם משהו שהייתי מאוד שמחה לראות היום, אני חושבת שבאקדמיה כבר יש בכל מרכז סליחה, למי שצריך להשתמש בזה,
אבל גם בבתי הספר, ואם אנחנו עדיין לא במקום שכל החומרים נגישים, אז בהחלט אפשר להנגיש, לא באמצעות הרבה עבודה ותרחה, אלא המרה באמצעות ה-OCR, ה-Epiphine Reader, לטקסט חי, ואחר כך אפשר יהיה לשמוע את זה באמצעות תוכנת ההקראה. על אותו OCR יש גם היום מגוון מאוד גדול של אפליקציות שעושות את זה מיידית, באנגלית הן חינמיות, אז זו אחת מהן למשל, Image to Text, שבעצם מאפשרת לצרוק ולהמיר את זה לטקסט חי, ויש גם בעברית, ותכף אני גם אגיע אליה, אני רואה שהיא בהמשך. אז תוכנת הקראה זו תוכנה שבעצם מאפשרת לנו לשמוע כל טקסט דיגיטלי שכבר הבנתם, שהוא צריך להיות בפורמט חי, שאפשר לעשות לו הטקסט בהדפס, שמופיע על המסך, ואם מקריאה את הטקסט, ובו זמנית היא גם מסננת את המילה המוקראת. אופן הקראת הטקסט נעשה לפי בחירת המשתמש, ויכול לכלול מילים, משפטים, פסקאות או טקסטים ברצף. בעברית, אז אמרה לנו גלית קודם, ואני אעשה קצת סדר, אין מגוון מאוד גדול, אבל כן נכון לנו להזכיר את האלמה רידר, את הקולן אישי או את האיזי טיוטר, שהשתיים האחרונות הן מבוססות על מנוע דיבור שפותח בארץ על ידי חברת בלינגו, ואיכות הכל מאוד דומה. יש גם את הרידית, שהיא מבוססת על מנוע דיבור אחר, אבל בגדול, מבחינת האיכויות, הן יחסית דומות, וזה עניין של הרגל בקרב פלדי הראייה, וככה משתמשים במה שהם רגילים, אבל משתמשים חדשים, אני חושבת שכדאי להכיר את האפשרויות השונות. באנגלית יש לנו את גם תוכנות בתשלום וגם תוכנות חינמיות, ואפשרות להגדרה גם בתוך המחשב. אני באופן אישי מאוד אוהבת את התוכנת וורדסטוק, שעבדתי איתה הרבה עם סטודנטים, היא חינמית, היא בעצם, אני אנסה להראות לכם, ולכן אני עכשיו אעבור רגע, סליחה, לקובץ וורד שפתוח על המחשב שלי, והתוכנה מותקנת עליו, אני מקווה שאתם מצליחות לראות את המחשב שלי גם, אבל יש לי פה בעצם תוסף, תחת תפריט תוספות, יש לי פה סרגל, שהוא באמצעותו אני מפעילה את התוכנה, ואני יכולה לשמוע או ברמה של פאראגרף פסקה שלמה, או ברמה של משפט, או ברמה של מילה, וורד, וגם להקליט את הטקסט, לקובץ MP3. אני אנסה, ותגידו לי אחר כך אם הצלחתם לשמוע את זה, נשמע רגע את ה... אני אחזור חזרה, ותגידו לי אם הצלחתם לשמוע או לראות. אוקיי, אפרת הצלחת, יופי, אני שמחה, אבל בגדול, היתרון של התוכנה הזו, שהיא מתלבשת לתוכנה שאנחנו כבר מכירים, עובדת עם מנוע דיבור של מייקרוסופט, ואם ראיתם קודם, היא גם עוקבת אחר מה שנאמר. והתוכנות האחרות כמובן עושות את אותו דבר, יש להם גם כן פרגלי כלים שמתלבשים על תוכנות מוכרות, רק היתרון שלהם, גם הטקסט שלהם וגם הנטורל רידר, שיש להם קולות בתשלום, והקולות הם קולות באיכות גבוהה יותר. סליחה רגע, אני אראה לכם את הקולות לדוגמה, ואתם תוכלו לראות שיש גם קולות לא רק באנגלית, אלא גם בערבית, גם בגרמנית. זה למשל האתר של נטורל רידר, ואפשר להיכנס אליו ולשמוע טקסט לדוגמה, ופה אם אני לוחצת על החץ הזה, אני בעצם מקבלת את כל מגוון הקולות. לקולות יש שמות, ואנחנו יכולים לראות שיש פה קול באנגלית במבטא אמריקאי, קול במבטא אנגלי, גרמנית וגם ערבית, וזה ככה למי שעובד עם לקויי למידה, שהם דוברי ערבית גם בארץ, אפשר וכדאי להשתמש עם התוכנות. אני אחזור חזרה, שעוד מספיק, אבל אני מזמינה אתכם ככה להיכנס ולהעמיק באתרים האלה שתראו במצגת,
גם בהמשך. אז תוכנה בעברית, האלמה רידר, יש לה גם אפליקציה, והאפליקציה היא בעצם מאפשרת לנו לשמוע על גבי האייפון. עכשיו, יש לנו פה, ב-iOS 8, זה כבר באמת משהו שמגיע בתוך מעטייני הנגישות במערכת, ומובנה בתוכו, ככה שברגע שלוחסים על הגדרות כללי נגישות והקרא, אז במקרה הזה אני הדגמתי על אנגלית, כי אין לי עדיין iOS 8, אבל למי שיש iOS 8 גם יוכל לשמוע את הטקסט בעברית. זה משהו ככה שגם יכול לקדם את ההזנה למי שמתקשה בקריאה, וכדאי ושווה להכיר. האלמפדיה, אני גם ממליצה, אני לא אכנס כרגע, אבל אני ממליצה אם אתם עוברים ומתכוונים להשתמש בתוכנת ההקראה, לפני שרוכשים אפשר לשמוע ולהתנסות באלמפדיה. האלמפדיה זה רכיב של האלמה רידר, שהוא בעצם תוסף חינמי, שהוא מתלבש על הדפדפן, על הכרום, ואפשר לשמוע את כל מה שיש בוויקיפדיה, וזה איזשהו משהו ככה שהמפתח נתן לחברה אפשרות לשמוע, ואולי אתם גם מכירים ורואים את זה גם באתרים קוליים, אז הרבה פעמים משתמשים במנוע הדיבור הזה. הזכרתי קודם את הוורטוק. הוורטוק פותח על ידי יחידת הנגישות של אוניברסיטת אדינבורג, שגם הם, אני ככה בסוף המצגת, אתם תוכלו לראות את זה כל סקוטלנד, באתר שעוסק הרבה בנושא של נגישות לחומרי למידה, והם עשו שיתוף עם מייקרוסופט, ואמרתי קודם, הוא גם מאפשר להקליט את הטקסט. ואני חייבת להגיד שגם מבחינת אופן ההטמעה שלנו בשימוש בתוכנה, אז הוא היה באמת אפשר, סטודנטים ישבו בכיתה לפעמים והשתמשו במחשב נייד, אבל למי שלא היה מחשב נייד או שהעדיף שלא להיכנס עם מחשב אלא להשתמש ב-MP3, אפשר היה להקליף את הטקסטים באיכות טובה ולשמוע בבית בכיסא MP3, וזה בדומה להתאמות שהם קיבלו אחר כך גם בבחינה. כי באוניברסיטה הפתוחה, ההתאמה הזו של היבחנות באמצעות תוכנת הקראה באנגלית לא קיימת, אבל כן קיימת באמצעות MP3, ואז הם ככה דימו להם את המצב בקריאה בבחינה תוך כדי ההזנה. טוב, אני קצת אזדרז, כי אני רואה שהזמן קצר לנו, ואני רוצה ככה להציק עוד ואולי גם לשמוע אתכם. אז הנושא של ההקראות, אתם תוכלו להיכנס ולראות, יש כבר אתרים שמשלבים בתוכם גם את הנושא של תוכנת ההקראה, זה משהו שכדאי להכיר ולדעת. נמשיך הלאה. היתרונות ברורים, אני חושבת, של תוכנת ההקראה, היא מאפשרת עצמאות מרבית, שליטה מלאה, לא תלות באף אחד, והיא מאוד פשוטה וידידותית להפעלה, והיא גם לא יצרה, ויש כמובן גרסאות חינמיות שהן טובות. החיסרון זה באמת שצריך את הטקסט בפורמט דיגיטלי, ולפעמים לוקח שם זמן להסתגל לכל, שזה משהו שככה צריך לקחת בחשבון. וגם עלולה ליצור תלות מאידך. אז באמת היה לי ככה, אחד הסטודנטים שככה חרוטים בזיכרוני, זה היה סטודנט שליוויתי אותו כמה שנים באוניברסיטה הפתוחה, הוא הגיע אליי לקראת סוף התואר, בין 42, נשוי פלוס 2, לקות למידה של דיסלקציה קשה, והוא בעצם למד לקרוא בכיתה ח', אבל גם הקריאה שלו לא הייתה טובה בכלל, וגם את כל הלימודים לתואר עשה על ידי כך שפשוט אשתו ישבה והקריאה לו את הסיפורים, את הספרים, אדם ככה שעם המון קריזמה ועם המון מוטיבציה גבוהה שימוש, אבל מצד שני גם טכנולוג מתחיל וטכנופוב הייתי קוראת לזה, והוא הגיע וככה עבר לו איזשהו דרך בעניין של התאמות ללימודים, הוא למד למדעי החברה בקורסים עמוסים במלל, ונדרש לכתיבת מטלות, הממנים זה המטלות באוניברסיטה,
ומבחנים וסיכומים, והוא קיבל התאמה בבחינה להיבחנות בעל פה, אבל, וגם אפשרות של האזנה, אבל בעצם כל ההערכות שלו סביב הלימודים הייתה מאוד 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 מורכבת. בעצם איתו התחלתי את התהליך הזה של שימוש בספרים קוליים, הקלטנו סיכומים של חברים באמצעות תוכנת ההקראה בעברית, לא היה לו תוכנה בבית, הוא היה מגיע לאוניברסיטה והיינו מורידים את זה ל-MP3, הוא היה צורב את זה על די ושומע את זה בדרך לעבודה, הוא יושב בבית מול המחשב ושומע את זה, את הסיכומים של חברים שלו. זה היה משהו ככה שהיה מאוד מאוד משמעותי עבורו, ועם השנים ככה, ועם ההצלחה וההתמאה והביטחון שהוא קיבל, הוא עבר להשתמש בתוכנת ההקראה והוא סיים את הלימודים בהצלחה מרובה, וגם חשב ככה להמשיך הלאה לתואר שלי. דבר נוסף בעניין ההקראה או ההזנה שחשוב לדעת, זה הנושא של שליטה על קצב על ידי נגן המדיה. זה משהו שנמצא בכל מדיה פלייר, אבל לפעמים, והיה לי סטודנט אחר שככה הקליט את כל החומרים בכיתה, והרבה פעמים הם דיברו מהר מדי, אז הוא פשוט נכנס וביצט את קצב האזנה באמצעות הסוציאל הזה. שאלות, מחשבות עד כאן? אוקיי, נמשיך הלאה בעניין של כלים ותוכנות הסביבה, ואני אתייחס קודם כל, כמו שהראיתי קודם, על ההצלחות של דיסגרפיה, שגם עקב קשיים גרפו-מוטוריים מתפתח בכתיבה איתי, כתב יד לא ברור, משפיע על הקריאות, בעיות בשטף, קצב, שגיאות פיו, השמטת אותיות, סיכול אותיות, קשיים בהבאה בכתב, קשיים בארגון החומר הכתוב, ובאמת אנחנו אם נראה את הפתרונות הפשוטים, אז ראינו קודם את הנושא של העיבויים או העצים המתאימים, אבל גם הנושא של הניירות עצמן, אני רואה ככה ברקע, אני חושבת שכולנו רואים בזה מישהי שהמצלמה שלה פתוחה, אז תשימו לב, עמל אני חושבת, עמל חן, תסגרי את המצלמה שזה לא יעבוד סתם ויסליח. אז אנחנו מדברים על מגוון פתרונות, גם של ניירות וגם של סימניות שיכולות ככה לתת לנו רשימות של מילים ודברים שהם יכולים לעזור. יש לנו פתרונות טכנולוגיים, אז אנחנו באמת מתייחסים לנושא של כתיבה על גבי מעבד המילים, גם שימוש בבודד איות ודקדוק בטקסט אוטומטי, שלפעמים יכול לקצר את התהליכים ולאפשר לנו לכתוב ללא שגיאות. יש לנו את הנושא של הקלדה, תרגול הקלדה זה נושא בפני עצמו, ואני חושבת שהצבעתם קודם שהרבה מכן עובדות עם ילדים, אז זו סוגיה חשובה, אנחנו לא נתעמק בה כרגע, נבעת קוצר הזמן, למרות שגם עם מבוגרים יצא לי לעבוד וגם עם ילדים בעניין הזה, יהיה לנו זמן אחר כך אולי ככה נדון, אבל למי שמתקשה בכתיבה גם יכול להשתמש בהקלטות, שההקלטות יכולות להיעשות או על ידי טייפ דיגיטלי, או על ידי מכשירים יהודיים, והמכשירים היהודיים למשל כמו העת החכם, הסמארטפון זה נקרא, היו לנו איתו הרבה בעיות, ואני חושבת והייתי ממליצה היום להשתמש באפליקציה שנקראת AudioNote, ואנחנו תכף נראה אותה ונראה מה מאפשרת לעשות. הראיתי קודם, וגם פה חשוב לזכור בהכתבה, שאת המגבלות של התוכנה, והמגבלות של התוכנה זה פשוט שצריך לדבר לאט וברור, והתוכנה עובדת, אני אראה לכם, אנחנו נדלג על העניין של ההקלדה, מבעת קוטר הזמן, ואם נרצה אחר כך אולי נחזור, אבל זו למשל האפליקציה להקלטה, מה מיוחד בה? היא בעצם מאפשרת לנו לכתוב, ועל גבי קובץ קול, יש לנו בעצם סימניות של זמן, ואז כשבאים הביתה, אם אתם רואים פה מה שכתוב, זה בעצם אפשרות לחזור ולשמוע רק את מה שנאמר סביב אותו נושא. ההקלדה הזו זה בעצם מה שהסטודנט כתב, הוא יכול גם לשלב בתוכה צילום של הלוח,
ולחזור אחר כך ולא לשמוע את כל ה-4-5 שעות ברצף של היום, אלא רק את מה שהיה חסר לו או מה שהוא לא הבין, וככה יש הרבה דברים שהם לא בהכרח חשובים, אבל לוקחים הרבה זמן ולהתמצא בקובץ קול מאוד גדול ובעייתי, אז אנחנו ממליצים לעשות הקלטות קצרות וגם לחתוך אותן באמצעות ה-audio notes. התוכנה הזו היא מתאימה גם לטאבלטים, גם ל-iOS, גם לאנדרואיד, אבל גם ל-Windows, וזה נחמד, כי בעצם אפשר להמשיך את הלמידה גם מול המחשב, ולארגן את זה, כי אנחנו, אני חושבת שעדיין רבים מאיתנו משתמשים במחשב. דיברתי קודם על הדרגון דיקטייט, אז בגדול היא תוכנה די פשוטה, מה שהיא מאפשרת לעשות זה פשוט לדבר אל המכשיר וזה מקליט, יש את זה גם בעברית, גם באנגלית, והיתרון הגדול שבאמת בשנתיים האחרונות יש לנו את זה בעברית, ואפשר אחר כך גם לקחת ולערוך את החומרים, צריך לקחת בחשבון שיש איזשהו אחוז של חוסר דיוק, אבל כשמדברים לאט וברור, זה מקליט מאוד יפה. הנושא של פריקה, זה גם כן פתרון של לצלם מחברים מחברות, מה שפעם אולי היה יותר נפוץ, והאמת היא שהפעם לא כל כך רחוקה, כי עד לא מזמן גם כשליוויתי סטודנטים באוניברסיטה הפתוחה, הם היו לוקחים ומצלמים ומחזירים את המחברת אחרי שבוע. אבל היום באמצעות פריקה, באמצעות אפליקציה, למשל שנקראת CamScanner, היא בעצם מאפשרת לנו לצלם, אבל לצלם מספר עמודים לקובץ אחד, ואז זה בעצם מצלם לי את השיעור ולא צריך בכלל מכונות צילום. ואחר כך אפשר להמשיך ולעבד עם זה על גבי המחשב. וגם עוד דבר פה בתוכנות היהודיות, שהן גם מסדרות את הקונטרסט, שאיכות הטקסט תהיה יותר טובה מאשר סתם צילום רגיל. דיברתי קודם על ה-OCR, זה ה-OCR שגם תומך בעברית, הוא כמובן בתשלום, לא תשלום מאוד גבוה, אבל משהו בסביבות ה-35 שקלים, הוא גם משלב בסופו הפרעה וגם את ה-OCR בעברית. כמובן שכל הנושא הזה של הטכנולוגיות הוא צריך לבוא יחד עם אסטרטגיות, גם להאזנה, גם לכתיבה, אז אנחנו מתייחסים להאזנה, לעשות איזושהי קריאה מקדימה של תוכן לעניינים, מילות מפתח, מילון מונחים ככה, להכיר ולהתמצא יותר בטקסט ולא לשמוע בפעם הראשונה ולנסות להבין הכל. ליצור כיסא קול קצרים לפי נושאים ולא קבצים גדולים שקשה להתמצא בהם, ולעשות האזנה פעילה ולרשום נקודות, לסכם ככה, לא רק לשמוע. פתרונות נוספים לכתיבה, זה באמת הנושא של כתיבה יהודית, כתיבה מתמטית, כתיבה כימית, כתיבה מתמטית היום ככה כבר נמצאת בכל וורד, אז צריך לדעת ולהשתמש בה נכון, תחת כוספה, אז יש לנו אפשרות של משוואה, יש משוואות קיימות, יש משוואות שאפשר לפתור, ויצא לי ככה ללוות כמה סטודנטים גם בלימודי סטטיסטיקה וגם בלימודי כלכלה שבנינו יחד, לימדתי אותם להשתמש בתוכנה שזה יחסית פשוט, אבל בנינו משוואות קיימות, ועל מנת לייעל את תהליך הלמידה, הם פשוט הזינו כבר משוואות רלוונטיות עבורם, ולא היו צריכים לכתוב את הכל מההתחלה. התוכנה המתקדמת זו המאט-טייפ, שיש בה נוסחאות נוספות, גם בטריגונומטריה, גם בסטטיסטיקה, שהיא ככה התוכנה המורחבת על ה-World Equation, שנמצא במייקרוסופט וורד, ויש גם תוכנות לכתיבה מתמטית לטאבלטים שממירות את הכתב לתרגיל מתמטי. והמאסטאי, אותו דבר גם לגבי כתיבה כימית. היה לי סטודנט שככה ליווית את המקרוב בנושא של כתיבה מתמטית בקורסים והמשיך הלאה גם בכתיבה כימית, בציור של מולקולות, וממש ביטא את זה ככה נורא יפה, שכבר אם פעם חלק מהטעויות נבעו מקריאה לא נכונה של החישובים הקודמים, היום בעזרת עורך הנוסחאות של הוורד, הכל יוצא טרי ומסודר, ופתאום גם כשיש הרבה חישובים אני מצליח בשאלה. אבל לא רק בנוסחאות המחשב עובר לי, אלא גם בכימיה. אם לקח לי הרבה זמן לצייר מבנה של מולקולה,
היום אני כבר לא צריך להשקיע הרבה זמן בסרטוט, והסרטוט מאוד מתאים. אז זה ככה הפתרונות, וגם כמובן בסרטוט של גרפים. מכיוון שאמרתם שאתם ככה מלווים ילדים, ואני כן הייתי רוצה להתייחס, אז ננסה רגע בעניין של כתיבה לראות את תיאור המקרה שכתבתי פה על ילד בכיתה ו' שמאובחן עם דיסגרפיה, משתמש בבית הספר במחשב נייד לצורך כתיבה בעברית, בעיקר בוורד ובפאורפוינט, הוא עבר כבר איזשהו דרך, אין לו מחברות, יש לו פולדרים לתיוק דפים מודפסים, והוא מפיץ בבית את כל החומר. הוא הגיע לרמת הקלדה סבירה לאחר שתרגל הקלדה עיוורת, והמחשב שבשימוש שלו הוא קטן, קל, מביא אותו איתו לבית הספר, והוא ככה נכנס לשגרה שלו, משתמש בוורד אקוויז'ן שהראיתי קודם, אבל בכיתה ו' זה לא רק נוסחאות, אלא גם נדרשים ברישום של תרגילי חשבון פשוט, כפל ארוך, חילוק ארוך, שברים, הוא מתקשה ברישום ידני. יש לכם רעיון מה היה יכול לעזור לו, ואני ככה מפנה אליכם את השאלה, כי הרבה פעמים הפתרונות נמצאים שם, ואנחנו רק צריכים לגלות אותם, או ככה לעשות איזושהי חשיבה משותפת עם המורה לחשבון, עם המומחה תוכן, ובמקרה שלו זה היה ככה איזשהו תהליך מאוד יפה, שמצאנו משהו נורא חמוץ, אני נורא אשמח להראות לכם, אבל ככה אם יש לכם רעיון לפתרון, אתם מוזמנות או מוזמנים לכתוב לנו בצ'אט, לכולם. יש איזשהו רעיון? אוקיי. אם לא, אז אני אעלה רגע גם שוב אשתף אתכם בקובץ אקסל, שבכרגע אני רק אפתח אותו. קובץ אקסל שבנינו לו, שהוא בעצם מאפשר לו לכתוב בתוכו את ארבעת פעולות החשבון. אופה, סליחה, הנה הוא פה. פתחתי את הבדעות פעמיים. מקווה שאתם רואים. אני לא רואה את ה... תאמינו לי, אני רק אתאר, ואם תרצו אני אחר כך אשלח לכם אותו. אבל הוא בעצם מאפשר... בקובץ אקסל שחילקנו אותו ללשוניות, אני מנסלת שלא רואים אותו, אני אשלח לכם אותו אחר כך אם תרצו, אבל אני ככה מאוד אוהבת אותו, כי הוא מאוד יפה מבחינת הפשטות שלו. הוא מאפשר לראות את מה שכותבים, בנינו לו את המיקום של התרגילים השונים, והוא ככה השתמש בו, כל גיליון היה לו בעצם אפשרות לתרגיל אחר. רגע, אבל מה שקרה לי בעברים, אני... אוקיי. אז אני, נראה לי שיותר פשוט לשלוח לכם את הקובץ ותוכלו לראות את זה, מאשר להתעסק בהדגמה שלו כרגע, אבל זה ככה איזשהו פתרון יפה בחשיבה משותפת שהגענו אליו יחד עם כל הצוות שמעורב בתהליך. ואני שמחה לשתף אותו ותוכלו גם להשתמש בזה. אז דיברנו גם על אפליקציות לכתיבה, וזה בעצם הרעיון הוא לא להשתמש רק במחשבונים, אלא ללמוד ולעשות את תהליך החישוב, גם על גבי הטאבלטים, גם על גבי המחשב הנייד. כתיבה באנגלית, שזו סוגיה בפני עצמה, אולי היא מתאימה קצת יותר לכיתות הגדולות, אבל הגבוהות יותר, אבל יש הרבה תוכנות, ופה ככה ניתן הייתי ממליצה, ולא לגרום עוד יותר תסכול ועוגמת נפש בהתמודדות הקשה של התלמידים, כי מי שמתקשה בקריאה בעברית או בכתיבה, על אחת כמה וכמה אחר כך גם מתקשה באנגלית, ויש תוכנה מאוד יפה שנקראת ג'ינג'ר, שהיא גם מסייעת בבדיקת דקדוק ואיות בצורה הרבה יותר מתקדמת ממה שאנחנו מכירים, וגם מלמדת תוך כדי הבדיקה את הטעויות, פה אתם יכולים ככה לראות איך היא בדקה ומה הטעויות, והיא גם מראה את התיקונים הנכונים ועובדת מאוד יפה, ופיתוח של חבר'ה ישראלים שיושבים היום בארצות הברית, אבל משווקים את זה בעולם בתור משהו ככה שעוזר ללימוד שפה שנייה, ובמיוחד למי שמתקשה.
אני לא אכנס לנושא של האפליקציות לעומק, אבל זה איזשהו גלגל שאני מאוד אוהבת, ומי שיוצא יוכל ככה לראות יותר, מגוון מאוד גדול של אפליקציות שהן רלוונטיות, חלקם עושות את מה שראיתי קודם במחשב, עם התוכנות הפרעה וכתיבה, חלקם עושות דברים נוספים, אבל זה ככה לסשן אחר. שלבים בתהליך של התאמה, אני ציינתי בהתחלה, אבל באמת הנושא הזה של הערכת צרכים וזיהוי התמיכות והיכולת הטכנית ובדיוק הדרישות של מה שהתלמיד או הסטודנט נדרש לעשות, אחר כך לראות מה מתאים להדגים לו, ללוות אותו במשהו יישומי מאוד ולהתנסות גם בבית, גם בכיתה, גם בבחינות, והנושא של מעקב שהוא ככה קריטי וחשוב. עוד דבר שאני שזה יכולה להעביר סשן שלם, זה הנושא של תוכנות למיפוי מושגים וארגון ידע בצורה חזותית. יש מגוון של תוכנות, זאת אינספיריישן אחת התוכנות הראשונות ככה שהייתה נפוצה בשימוש והיא בתשלום. אני באופן אישי השתמשתי גם בה וגם ב-X-Mind שהיא יצאה חינמית, תוכנה חינמית, שאתם יכולים ללכת את כאן אתם רואים פה, אבל זה איזשהו סיכום של מעבדה בנושא של האנטומיה של הכריש, שעשיתי עם סטודנטית מרופין, מדעי הים, וזה משהו שהוא ככה מאוד ויזואלי, אני לא יודעת כמה אפשר לראות כרגע את הטקסט, אבל על כל ענף כזה יש עוד המון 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 ענפים נוספים, שאפשר לראות אותם גם בצורה חזותית, וגם בצורה מילולית, ואפשר להתעמק בכל ענף בנפרד, וזה מקדם את הנושא של למידה חזותית, זו אסטרטגיה בפני עצמה, אבל שהמחשב ככה מאוד תומך ועוזר. יש פה איזשהו מאמר שכתבתי יחד עם קולגה שלי, בטי שריידר, מסמינר הקיבוצים, וסגי קולני, שעבדנו יחד עם סטודנטים במכינה של ניסני מחות, בנושא של מיפוי חשיבה ככלי ללמידה, וזה מומלץ, מי שירצה אולי נעשה על זה אולי וובינר אחר במשרד. פתרונות נוספים לניהול זמן אז בארגון, אז גם הנושא של שימוש ביומנים דיגיטליים ושימוש בצבעים ותזכורות, גם תזכורות קוליות וגם תזכורות בכתב, זה ככה דברים שאולי אתם מכירות מהשימוש היומיומי שלכם, אבל לאנשים עם הפרעות קשב ועם בעיות בארגון זה משהו שהוא לא מובן מאליו שמשתמשים, לא תמיד כולם מכירים, וזה משהו ששווה לתת עליו את הדעת שיכול לעשות סדר בחיים. אז בואו ככה, אין לנו עוד הרבה זמן, והנושא של מתמטיקה נעבור, אני אגיע לנושא של הנגשת חומרי למידה והוראה, הוא חשוב וקריטי, ואני מתארת לעצמי שמי שעובד עם ילדים מתמודד עם זה ביום יום, גם עם הסטודנטים, וככה היו דברים שהיינו צריכים להפוך שולחנות ולעשות מלחמות בתוך האוניברסיטה בשביל לקבל את החומרים, ובשביל לאפשר גישה לחומרים. דבר נחמד שאני רוצה להראות לכם, שהוא גם מתאים ככה למי שמתקשה בקריאה, בכתיבה, זה שימוש בלוח חכם, אולי אתם ראיתם ויש בחלק מבתי הספר, רק משתמשים בו למטרות אחרות, לשיעורים אינטראקטיביים, ואנחנו לקחנו את זה למפגשי תגבור וסטטיסטיקה, של מישהו שהתקשה מאוד בכתיבה ולעקוב אחר מה שהמורה כותבת על הלוח, אז השתמשנו בלוח חכם, וכל מה שהמורה כתבה במהלך השיעור, בעצם נשמר כקובץ PDF, אחד ארוך, מלא בשקופיות, בכתב היד של המורה, ושל המנחה, ובעצם הוא ככה, הוא לא היה צריך לצלם, היה לו את זה בדיוק מה שהיה בכיתה, וזה איזשהו רכיב שנמצא בכל לוח חכם, ואת לא משתמשים בו כי זאת לא המטרה, אבל עבורו זאת הייתה הנגשה של הכתיבה בכיתה, והיא הייתה מאוד מאוד משמעותית. זה ככה, לפעמים צריך לעשות את החיבורים האלה, זו דוגמה של מאגר חומרי למידה שבנינו סטודנטים לסטודנטים, וככה עם השנים העלינו את המאגר והיום יש המון חומרי למידה נגישים, לא הכל לצערי עדיין, גם באוניברסיטה הפתוחה, אבל זה ככה המגמה רק גדלה. בקצרה אני ככה הוספתי את השקף הזה, למרות שאני פחות משתמשת בזה, אבל כן צריך להתייחס לזה, זה הנושא של תוכנות השיפור קשב וריכוז ומיומנויות קוגניטיביות, יש לי קולגות מרפאות בעיסוק, גם בבית לוינשטיין,
שזה הוטמע, ויש פה איזשהו סרטון, מי שירצה יוכל לראות, גם הטנגו וגם המיינדפיט, זה שתי תוכנות שאומרים עליהן, אני גם מאמינה, כי גם נעשים מחקרים במקביל, שהן יכולות לשפר את קשב והריכוז, הן פחות תוכנות של טכנולוגיה מסייעת, אלא יותר של תיקון, דיברתי קודם על הגישות השונות, אז זה גישה של תיקון ולא של תיקון. הנושא של עקרונות המנחים בשילוב והתאמה של טכנולוגיות, אז אני חוזרת ואומרת, אימון והדרכה פרטניים ומותאמים, חזרה והסבר ברור, שימוש לטכנולוגיות כפיצוי יותר מאשר לתיקון, אם נזכרתי קודם, נדרש זמן להסתגלות, וחשוב להסביר את התועלת על מנת לא לנטוש, וללוות את המשתמש עד שהוא משיג תחושה נוחה בשימוש. אוקיי, אנחנו לא נצפה בסרט, אבל בסרטון שנשלח לכם אותו, הוא מאוד נחמד, הוא נעשה על ידי יחידת הנגישות של אוניברסיטת וושינגטון, והוא ככה מרכז ומסכם את הנושא של טכנולוגיות ללקויות למידה, אז אתם מוזמנים לצפות בו בהמשך. ועוד המלצות, אז גם מקורות אקדמיים, יש ספרות ויש מחקרים, עדכניים יותר, עדכניים פחות, שאני יכולה להמליץ, וגם המאגרי מידע האלה, שכל סקוטלנד למשל הזכרתי קודם, גם מכילים בתוכם המון מידע כתוב, וגם וובינארים כאלה, כמו שאנחנו עושים עכשיו, ואחד ההשראות שלי לוובינארים, זה באמת היה הצפייה והעמקה שלי בוובינארים בתחומים הטכנולוגיים, שהרגשתי כמה הם מעשירים אותי, וזה היה ככה מה שהוביל אותי גם לקדם את המחזרת בטיזו שפירה. אז עד כאן החלק שלי, ואני ככה מאוד שמחה לראות אתם איתי והרבה היו פה. עכשיו אם אתם רוצות לשאול שאלות ספציפיות, להתייחס, אני מאוד מאוד אשמח, אתם יכולות לבקש את רשות הדיבור פשוט להצביע, ואני אשחרר לכם את המיקרופון שהוא כרגע במיוט, ככה שתוכלו לקחת חלק ולדבר גם. מישהו שרוצה לומר לנו משהו? אפרת, היד שלך מורמת, אני חושבת שעוד מקודם, אבל אם את רוצה ככה... אוקיי, הורדת. אבל מישהו רוצה להתייחס, לומר? עושים בישהו. תגיד תודה, היה ממש מעניין, כותבת לי, אני שמחה, אוקיי, כן, ורדית, הנה, אני אתן לך את כל הדיבור, ואני אשמח לשמוע אותך. אהלן ורדית. היי, קודם כל באמת תודה רבה, היה מאוד מעניין. אני לא באה כל כך שמה, כלומר, אני באה מתחום של הנדסת אנוש, דווקא שהצד הטכנולוגי מעניין אותי. ואני גם מרצה, אז בסטודנטים רגילים, אבל מן הסתם יש גם ביניהם כאלה שמקויה למידה. ומעניין אותי אפשר שמקודם דווקא ראיתי שם דיסקלקוליה, אם אני לא טועה, אני אמרתי שם אותה גם נכון. ורציתי אם אפשר גם להתייחס קצת לטכנולוגיות בהקשר הזה. אוקיי. מעבר לחיבת הנוסחאות כמובן. אז הטכנולוגיות שהיו שם, זה טכנולוגיות שהן יותר להוראה ולמידה, שהיא יותר ויזואלית ומוחשית, ואם תרצי אני ככה אולי אעלה רגע ואראה את השקט הזה, רק פיתו, כי אני ככה מרגישה שהזמן היה קצר לנו, וגם אני חייבת להגיד שאני פחות בקיאה בזה, אבל יש פה דברים ככה חזותיים שיכולים לסייע, בהבנת מושגים של כמות ושל מספר, גם בקטע המוחשי הזה, כמו שאנחנו רואים פה את הסרגל הזה עם המידות, גם בקטע של הסרטוטים הגרפיים, של הרבע, שליש, ולהבין את זה בצורה יותר ויזואלית, וגם החישובים שאפשר לראות פה, יש לנו מחשבון לדבר, אבל יש גם מחשבים שאפשר לראות ממש את כל הרשימה הארוכה של תהליך החישובים. אם תרצי עוד דברים, יש לי קולגה שעבדתי באוניברסיטה הפתוחה והיא ככה יותר מוציא בתחום הזה, אם תרצי אני אוכל להתנות עוד עליה. בסדר. תודה. אוקיי.
עוד שאלות, דברים, עוד משהו מורדית או שנסגור? לא, לא, זה בסדר. אוקיי, אז אני מסגרת מיקרופון בכיף. עוד מישהו ככה רוצה להגיד, לשאול, לפני שאנחנו מסיימים? אוקיי, לא רואה, אבל, אז לפני שנסיים, אני כן מאוד רוצה להזמין אתכם גם למפגש המקוון הבא, שיערך ביום ראשון, ה-13 במאי, ב-20:30 בערב. נושא המפגש כנראה יהיה אפליקציית רעיונות השימוש ושיפור תפקודי ידיים וגרפומוטוריקה. מי שתנחה אותו זה קרן מלמד ולא נועה ניצן, אם מישהו עוקב אחר הפרסומים שלנו. קרן היא מרפאה בעיסוק שעבדה 4 שנים לאיזי שפירה, היום היא בניו יורק, והיא תחת לשתף אותנו בנושאים שקרובים לליבך, ואתם כמובן מוזמנים לעקוב אחרינו גם בפרסומים של מרכז לייעוץ טכנולוגיה, יש לנו את הבלוג טכנולוגיה באיזי שמתפרסמים בו דברים מעניינים ויפים, וגם באתר ובעמוד הבית של מכון טראמפ. זה ככה התוכנית של המפגשים שהיו עד עכשיו והעתידיים שיהיו, אתם מוזמנים להצטרף אלינו. אני קיבלתי פה הודעה או שאלה ברמה החברתית מול הילדים בכיתה, איך הילד אמור להתמודד עם השוני בעזרים חיצוניים. העלית סוגיה חשובה ומשמעותית, וזה משהו שככה צריך להתייחס אליו, שההתמודדות היא שונה, היא כמובן מכל ילד לילד והאופן התמודדות שלו עם המגבלה, וגם איך שהסביבה תופסת את זה, ועד כמה היא חמורה ועד כמה הוא מוכן להתמודד איתם מול כולם. אז זה באמת משהו שאני יכולה להגיד עם הבוגרים, זה פחות הפריע, כי זה גם, היו הרבה פעמים טכנולוגיות וגאדג'טים של היפך שככה, עניינו וסקרנו את האחרים, אולי בכיתה כשלא רגילים לשימוש של טכנולוגיות זה באמת נראה חריג, אבל אם מסבירים בצורה נכונה ואם מחזקים את הילד עוד לפני שהוא מגיע לכיתה עם הציוד, הוא מבין את המשמעות ואת הערך שלו עבורו, אז זה משהו שהוא ככה יכול להתחזק איתו, אבל אני מסכימה איתך שזה ברמה חברתית, יש מישהו שככה רוצה להוסיף מהניסיון שלו גם בעבודה עם הילדים, מוזמן להצביע ואני אתן לכם את זכות הדיבור, אבל אני מסכימה איתך שזו סוגיה שצריך לתת עליה את הדעת, היא לא מובנת מאליה, וזה חלק מהתהליך של ההסתגלות והשימוש בטכנולוגיה, וגם החלק הרגשי, לא רק חלק הטכני והלימודי. אוקיי, עוד שאלות, מחשבות שמישהו ככה רוצה לשתף או להוסיף? טוב, אם לא, אז אנחנו נסיים בזה, ומקווה לראות אתכם גם במפגשים הבאים שלנו. אז להתראות ולילה טוב לכולם.